עם הכרזת מדינת ישראל ב-1948, אחזה יהודי בולגריה התלהבות גדולה והתחילו להתארגן בשביל לעלות לארץ, אפילו שבבולגריה אז היה משטר קומוניסטי, ובכלל לא העמיד קשיים, אפילו עזר לכולם מה שאפשר היה לעזור בשביל לעלות לארצה. ואז אנחנו בפברואר 49, שנת 49, התחלת פברואר, נסענו מבולגריה, מסופיה לוורנה, עיר נמל, ושם עם אונייה שכבר היה 3 פעמים, רייס שלישי שבא לארצה, הייתה אוניית מסע והכשירו אותה לאוניית נוסעים, ונסענו דרך הים השחור, בוספור, דרדנלי, ים התיכון, והגענו לחיפה בלילה, ושם חיכו לנו אוטובוסים שהעבירו אותנו לבית עולים בפרדס חנה, ושם הכינו אותנו בחנגרים של צבא הבריטי. אחרי שהייתי 2, 3 או 4 שבועות, הוריי שלחו אותי לקיבוץ בכפר רופין שבגבול ירדן, ושם נשארתי כמה חודשים, כשחצי יום עבדנו וחצי יום למדתי. אני עבדתי בבריכות דייג שהיה שם עם סירות ונתנו להם אוכל. בערך ביולי, אוגוסט אותה השנה, שכל המורים וכל התלמידים שלמדתי איתם ביחד בבולגריה עלו ארצה ופתחו בית ספר ביפו עם מורים של בולגריה ותלמידים, ושכיוונו שלא ידענו גם עברית, אז למדנו בשפת האם שלנו בולגרית, ולמדתי שם 2 בערב למדתי וביום עבדתי עד גיוסי לצה"ל.